שלום וברוכים הבאים לפאץ' נוטס 5.10 של אול ישראל קומיוניטי. אני טל סיוון. ואני רון רכניץ. ובכן, בואו נתחיל. אקו יצא עכשיו בפאץ', הוא מאוד חזק ולא כיף יותר מדי להילחם נגדו. אל תדאגו, כנראה שהוא יהיה באנד רוב הפעמים שתשחקו רנק, מאמין שהוא יקבל נרף בקרוב. כן, ובהמשך השבוע כנראה אנחנו נוציא גם צ'מפיון ספוטלייט, אז תחכו לזה אם אתם רוצים עוד מידע עליו. שינוי לאולטימייט של אקלי, עכשיו אתה עובר ב-50% פחות את המטרה שלך אם יש עליו מרקוב לאסאסין מהקיו שלך. לדעתי השינוי הזה ישפיע בעיקר בטאור דייבינג, שלא תרצה להיכנס עמוק מדי עם האולט ולא תצטרך להפליש מיד אחרי. כסיופה עכשיו הפאסיב של השונה ב-100 סטאקים, האיש שלך עושה טיפה פחות היל. ה-AP ratio בעצם ירד ב-40% מ-0.1 ל-0.06. השינוי הזה גם הוא יהיה משמעותי יותר בחילופים ופחות בלייט גיים, כי בלייט גיים גם ככה התעשה ערימות של נזק, שמתווסף לשינוי של ה-Twisted Fangs, שמתרפא בחצי, מה שקודם מ-3% מהמיסינג מנה, עכשיו 1.5. כן, בכללי זה פשוט מוריד לטיפה מה-Sustain ב-Early Game. בדיוק. האיש של גרגס עכשיו טיפה יותר קשה לפגוע, האובי שלו בעצם ירד טיפה, זה הכל. אין ספק שעוד יצטרכו לעשות לו נרפים, אבל בינתיים זה נרף קטן. הקיו של ג'ינקס עכשיו, האטאק ספיד טיפה יורד ברמות הראשונות בעצם, אבל בלייט גיים זה יגיע עדיין באפילו 10% יותר אטאק ספיד. אבל בינתיים עכשיו יש אפילו סיכוי שה-W שלה טיפה יהיה יותר מועיל מה-Q ברמות הראשונות. כן, יכול להיות שבגלל האופן הפסיבי שהיא מקבלת חיזוק לאטאק ספיד מרמות, אז יוכלו למקסס את ה-W. אנחנו נפתח עיניים. כן, שינויים לקרמה עכשיו. הפסיב שלה, כל פעם שאתה פוגע ספל, במקום להוריד שתי שניות מהאולטימייט בכל הרמות, עכשיו ברמה 7 זה עולה ל-2.5. וברמה 13 זה עולה לשלוש שניות. כמו שגם הבייסיק אטאק, שמה שהיה עושה קולדאון לשנייה בכל הרמות, עכשיו ברמה 7 לשנייה 25, ברמה 13 לשנייה וחצי. אוקיי, ה-W בעצם, עכשיו לו טיפה את ה-AP ratio מ-0.6 ל-0.9, וגם אפשר להשתמש בו על מפלצות. זאת אומרת שנוכל להתרפות ממפלצות בג'אנגל עם ברוכים, או אולי ג'אנגל קרמה, מי יודע. זה מעניין לראות. אבל מה שכן, עכשיו היא עושה סנר יותר ארוך, ועם האולטימייט שלה כמובן, והבונוס דמג' אבל טיפה ירד. כשאני אומר טיפה, זהו ירד לגמרי. הנה, בונוס דמג' כן, האי שלה השתנה, קיבל קולדאון יותר נמוך ככל שמעלים אותו, עד ל-8 שניות ברמה 5. המנה קוסטים שלה ירדו גם, מה שלא פוגע לה בארלי גיים, אלא רק משפר לה את הלייט גיים. ל-60, 65, 70, 75 ו-80, לעומת 100 ברמה האחרונה, בקודם. השילד שלה, הבייס שלו ירד, אבל אם נסתכל על האימפאוור ביחד עם המנטרה שלה, השילד יעשה יותר שילד לצ'מפיון שמקבל את השילד, ויותר שילד גם לצ'מפיון זה אחרים. מה שירד זה הדמג'. בעצם עכשיו לא יהיה את הפיצוץ של הדמג', שדי הרבה דמג'. נכון. כן. שזה עכשיו אולי יהיה יותר נראה איזה סופורט קרמה בעצם. האיש של האונה טיפה גם ירד באובי שלו, בדומה לגרגס, לא משהו משמעותי, רק טיפה יותר יהיה קשה לפגוע אותו, זה הכל. שינויים ללולו, לולו מקבלת חיזוק לבייס מנה ריגיין, מה שהיה חסר לה באמת, ומנה ריגיין פר לבל קצת יורד, אבל ברגע שאלינו לתאר לי גיים, מאמין שנראה אותה יותר. זה בהחלט יעזור לה. עכשיו, החיים של רקסאי, הבייס הלת שלה בעצם, ירד ל-570 מ-611. עכשיו, זה שינוי מאוד רציני, טל. אנחנו נוכל לראות הארלי גנקס הרבה פחות פעמים מצליחים. כן, יהיה לה גם טיפה יותר קשה להישאר בג'אנגל עם השינוי הזה, שבעצם 40 חיים. שינוי לרייז, הפאסיב שלו עכשיו נשאר על 6 שניות. בעצם כל הרמות בלי להתחיל מ-3 עד ל-6. וה-Q שלו עכשיו עולה ברמה האחרונה ב-20 דמג', האולטימייט שלו עכשיו גם כן עוד פעם נשאר על 6 שניות בכל הרמות.
זהרו מהארלי טרייד של רייז עכשיו, עם פי 2 יותר זמן את הפאסיב, מאמין שנוכל לראות פיצוצים של קיואים ברמה 1 ו-2. וואו, סג'ואני, סוף סוף קיבלה נרף יחסית גדול, האמת היא לדמג שלה מה-W. 10% ברמה האחרונה, זה בעצם מה שהיה, עכשיו זה רק 6% מהמקסימום הלף. בעת שזה רק חיכינו שסג'ואני תקבל את הנרף שמגיע לה, והנה זה מגיע. ה-Late Damage שלה היה פשוט לא נורמלי. אני מקווה שזה יאזן אותה ושנוכל לשחק אותה סוף סוף ברם. היה איזשהו באג קטן אצל סיון, משהו בדמג שלו עם האולטימייט, תקנו אותו, תודה. הקיו של טאריק עכשיו עולה טיפה פחות מנה ברמות האחרונות, מ-140 ל-100, לא שינוי משמעותי מדי, אבל זה כן יעזור בטיפה. Ancient Coin, שינוי מאוד מאוד משמעותי לסאפורטים, מה-Ancient Coin הראשון של 3 גולד במקום 2 והעלאה של הריינג שלו ל-1400 מ-1100, דרך ה-No Man's Mental שאתה מקבל 10 HP על כל מיניון שמת במקום 5, שינוי מאוד רציני. פי 2 יותר HP, יותר מנה ריגיין מה-No Man's Mental, וטליסמן of Ascension שמקבל קולדאון של 40 שניות במקום 60. אני חושב שאנחנו הולכים לראות את האייטם הזה הרבה יותר עכשיו בסולו. כן, עכשיו כשהוא חוזק זה בעצם, אתה מקבל 60 חיים בכל וייב. זה הרבה מאוד. הרבה מאוד לספורט. כן. ארדן סנסור, עכשיו כשאתה מביא, עושה היל או מביא שילד אחד מהקבוצה שלך, זה מביא גם בונוס 30 מג'יק דמג' בכל מכה. אבל עם זאת, הוא מקבל עכשיו 15% בונוס אטאק ספיד במקום 25%. אני חושב שההחלפה של מג'יק דמג' באטאק ספיד היא החלפה רצינית וחשובה. כן, זה יכול לעבוד טוב מאוד עם ג'אנה ועם נאמי בכלל, זה... הדמג' שלה, הבונוס דמג' יעוף. אבל אם כן, אליסטר עכשיו, ההיל שלו, האיש שלו בעצם, שעושה היל לכל מי שמסביבו, זה לא יעבוד, בשביל זה קצת מוגזם להביא לכל הווייב בונוס 30 דמג'. כן, זה לא יעבוד עם אליסטר, אבל אנחנו עוד נראה את האייטם הזה, אני מאמין. קאטלס, בלייד אוף דה רויין קינג ובנר אוף קומנד מקבלים קסטינג ריינג' מוגדל ב-100, בנר אוף קומנד ב-200. איידי קריז ייהנו מהשינוי הזה, אני מאמין. ואם תוכל לעשות קייטינג הרבה יותר חזק. בהחלט יעזור לה להביא את הסלו הזה ולקבל את ה-movement speed. בהחלט נראה את זה עכשיו יותר ממה שראים. אוקיי, עכשיו utility masters קיבלו לא מעט שינויים בעצם. כן, בעצם השינוי הראשון במקום במקום מנה כל level שלו, של הפלוס 1, פלוס 2 ופלוס 3 כל 5 שניות, אנחנו נקבל missing mana return. של 0.5% ו-1.5% כל 5 שניות. כי זה שינוי יותר ל-Late Game, עכשיו זה יהיה יותר חזק כשיש לך יותר מנה מן הסתם. עכשיו ה-Expanded Mine מביא מנה נקי, אחוז פלט מנה, במקום ה-2.3.5 ו-5% מהמקסימום מנה. Sorry Rise, אני יורד לך אחוזי מנה. חייב לא טיפה. Inspiration, experience gain מלהיות ליד LA Champion שרמה יותר גבוהה ממך עולה לפי 2 מ-5 או 10 ל-10 או 20 כל 10 שניות. לא חושב שזה כזה משמעותי, אבל תודה. כן, זה משהו. בנדיט עכשיו המילי צ'מפיונס מקבלים את הבונוס גולד על כל בייסיק אטאק במקום את ה-15 גולד על כל קילו אסיסט. אין ספק שזה היה מאסטרי לא משמעותי במשחק. ועכשיו אולי נוכל לראות זה קצת יותר רציני. שמונה גולד זה לא רע. כן, זה בהחלט לא רע, כל 5 שניות 8 גולד. אם אתה משתמש בזה נכון, כמובן. ואוקיי, כן, זה בהחלט יהיה שינוי טוב. עכשיו, השינוי שלדעתי הכי משמעותי בעץ הזה לאינטליג'נט. במקום 4-7 או 10% קולדאון רידאקשן לאקטיבייט בנוסף לקולדאון שזה נותן פלט, זה נותן 8-14 או 20, פי 2. כן, וכמו שדיברנו מקודם, זה עכשיו עם הטליסמן of Ascension שגם ככה קיבל קולדאון. כן, ועכשיו יהיה לך את זה בעצם כל 32 שניות, כל חצי דקה, שזה וואו. כן, לעומת 60 בפאץ' הקודם. כן, זה שינוי גדול מאוד. ווונדרר עכשיו, במקום שהוא מביא 5% מובמנט ספיד, הוא מביא 20 מובמנט ספיד נקי, פשוט. כן, יעזור לבליץ קרנק ב-early
וונדרס במפה, כמו שכתוב בוונדרר. אוקיי, שינויים בסומן ריף, סופר מעניינים עכשיו, מקבלים נרף למג'יק רזיסט, בעצם 140 מג'יק רזיסט עכשיו הם יורדים למינוס 30, זה פחות 70 מג'יק רזיסט בעצם. כן, קאסטרים סוף סוף יוכלו להתמודד עם הסופר מיניונס בדחיפות ולא יצטרך לשלוח את איידי קרי. כן, הם יוכלו להגן כמו שצריך. מונסטר לישינג, בעצם מה שזה אומר, עכשיו הג'אנגל יתאפס בריינג של 700 במקום 750 מהמקום המקורי שלו. אבל מספר היפוסים עד שהוא חוזר לגמרי ומתעלם מדמג' זה 6 במקום 5. Visual Adjustment, בעצם מה שזה אומר, שהיא יותר ברווזים וצפרדעים במפה. לא משמעותי. חשוב מאוד. Howling Abyss, כל מי ששיחק Howling Abyss בזמן האחרון, ראה שאם אתה לוקח את המרק ודה של מילי צ'מפיון, אתה יכול לעשות דומינט די רציני. אז אנחנו רואים לזה את הנרף שהיה מגיע לזה. כל 20 שניות של הקולדאון ל-40 שניות, קולדאון מכובד, והדמג' מתחלק. לא 33%, 66%, אלא 50-50 בין שתי הקסטים. ככה תוכל לגמור אנשים מריינג' יחסית גדול, ביותר בקלות, ולא תצטרך. וגם כמובן הריינג' קטן מ-2500 יונטס ל-1600. כן, זה הבדל של 900, זה לא מעט. לא מעט וזה היה מגיע. כן. עכשיו הרנקינג אקטיביטי, נוטיפיקיישן, זה בעצם עכשיו יתחיל להוריד אותך עכשיו, אם אתה במאסטר או צ'אלנג'ר, בעצם אחרי 10 יום, זה יודיע לך שזה יתחיל להוריד אותך 3 ימים לפני שזה באמת יתחיל. לקבוצות של מאסטר או צ'אלנג'ר, זה מ-28 יום, שאתה לא משחק כמובן, ו-9 ימים יתחיל להודיע לך שזה יוריד אותך בעצם. אם אתה פלט או דיימונד, אותו דבר גם לקבוצות, ובסולו קיו זה גם 28, אותו דבר עם הימים, 9 ימים זה יתחיל להודיע לך. ברונז, סילבר וגולד, לא ישפעו מהשינוי. והנה מגיע, אנחנו מגיעים לדבר הכי מעניין בפאצ'נוט הזה. ההקסקיל חוזר לטוויסטד טרי ליין. כן, הוא יישאר איתנו כנראה עד ה-5.11. תהנו ממנה כל הדופה. כן. יש טיפה בג פיקסים, עכשיו הרטרינקט מגלה ישר את הווארד שהאויב שם בזמן שאתה שם את הרטרינקט. כן, ובנשיז ואל סידרו אותו עם הפרוסט קווין ביחד שהוא יחסום ישר את האביליטי הזאת ולא יעשה שטויות. כן, סקילים שיבואו בהמשך הפאץ' סנדסטורם אקו, נוקאוט ליסין, נייטמר טרנדמיר ואורדר אוף דה לוטוס איירליה. יפה מאוד, אין ספק שזה פאץ' קצר וקולע. כן, זה הכל לפאץ' זה בעצם, תודה רבה שצפיתם ותהנו במשחק. תהי טוב.